اوی انار انار بیا به بالینم، شبنم گل نار بیا به بالینم. اوی انار انار بیا به بالینم، شبنم گل نار بیا به بالینم. هم شپول هم سری دورم، گل سنگم گل سنگم. سلام עליכם לכולם, חשבתם נפתרתי ממני, נפתרתם? לא, אני נכנסתי לבוידם עם חבילת פיצות, אבל חזרתי הפעם הרבה מוטיבציה. אני החלטתי שאני נהייתי תרבותית, נרשמתי לחוג מספרי סיפורים עם לילך סור, קוראים אותה, היא מספרת סיפורים מספר אחד. כי מי מספר סיפורים יותר טוב ממני? אז הלכתי לחוג תיאטרון, עם מי? עם שלמה טולדו, אגה סולימן. כל החיים שלי זה השגה אחת גדולה. בינתיים בטח כבר שמעתם, בעות'מאנים חגגו סוף מחסית בסלון יווני, כמעט שברו צלחות, כמעט רקדו על שולחנות, כמעט עשו חפלות. בסוף המחצית חילקו תעודות לתלמידים, רק לי דודה פרסיאדה אפילו תעודה אחת לא קיבלתי. חג סרש, בת בכת, אפילו ישר כוח על זה ששרדתי את המזכירה. חג סרש, כמה אפשר להשקיע ולא לקבל הערכה באמת. ובבית אל תשאלו, חגיגה שלמה. הבת שלי, השם ישמור אותה, חוגגת 10 שנים נישואים. איפה? בוורשה. היא השאירה לי 3 נכדים. על הראש שלי, הקטוסרש, הפעם נראה כמו אחרי הבית, נראה כמו אחרי פצצה. והבעל שלי, שוהרם זנדגי בשה, הוא בכלל בפיליפינים עושה חיים משוגרים. חסה שודם, זנדגי בשם, נמאס לי חודה באמת. בסוף אני נשארת לבד ממורמרת בפינה עם הגורבי סבזי והצ'יינה בת שלי. מנסה להבין איפה טעיתי, מה לא נכון עשיתי. אבל אל דאגה, הערב אני הולכת להתנחם בערב קריוקי אצל יאיר. אם כבר לסבול אז לפחות לזייף במיקרופון. רק תגידו איזה שיר להקדיש לכם. רק תעשו לי טובה, אל תבקשו מאמי של ניסים ממן או משהו כזה. אז מי בא איתי לזייף אצל יאיר בקריוקי? תכתבו לי כאן בתגובות איזה שיר הייתם מקדישים לבעל שנעלם בפיליפינים ומשאיר את אשתו עם 3 נכדים וסיר בלי גונדי, בלי ברנג'י, בלי תעדיק, בלי כלום. אפילו גונדי לא היה, אפילו רק שיביא איזה גלי קטן למזכרת. אז תכתבו בתגובות. גולה סנגam, צ'יבה גמאס דלטנגam, מסלה אופטו וגברמן, נטו בי סרדמו בירנגam. אנחנו נתראה, חודהאפס שמה.